אנחנו רוצים ללמוד איך להכין שלושה מטוסים שבדיוק למדו אותי, ואנחנו נתחיל, וזה אחד מהמטוסים הכי טובים שלי, במיוחד זה. אני יודע שאתם ממש אוהבים את זה, אז למה אתם מחכים? אז בואו נתחיל. קודם נתחיל במטוס הזה, קוראים לו פנטום, הוא אחד מהמטוסי קרב אמיתיים. אז דבר ראשון זה לקפל לחץ. לקחת מסולס אחד, ועוד מסולס בצד השני, כמו שאתם רואים, זה הולך להיות פנטום טוב. ודבר אחרון פותחים, לוקחים ספיץ למטה, בדיוק שרק החצי של המסולס יהיה. דבר שני, לקחת מסולסים, אבל שים לב שזה ללא ספיץ, כי נצטרך להרים את הספיץ הזה. גם בצד השני. דבר אחרון, לקחת את הספיץ למעלה, להפוך לצד השני, לקפל לחצי, לקחת כנפיים, אבל לא על הקו, יותר מהקו. שזה הכנפיים יהיו טובות ויציבות, כמו צד שני. עכשיו הכנו את הפנטום. עכשיו עברנו למטוס השני, קוראים לו קונקורד. הוא גם מטוס שהוא היה בחברת המטוסי קרב אמיתיים. נתחיל עוד 2 דקות, רק כמה דברים אני רוצה להגיד על זה. הוא ממש ארוך והוא יכול לטוס ממש רחוק ובמהירות שיא, וגם כמו המהירות שלו, הכנפיים שלו קטנות בשביל שהוא יהיה יותר יציב ומהיר. אז יאללה. קודם לקפל לחצי לתמיד. לקחת מסולס אחד, ובצד השני גם. לקחת גם כך, שזה יהיה ספיצי לגמרי. תשימו אצבע שזה לא יהיה לכם מדי קשה, כי אז זה יצא לכם, ואז המטוס לא יצא טוב. אז עושים בצד השני גם. אז פותחים כנפיים, אבל על הקו. וצריכים להתקים את הכנפיים בשרות, והכנו קונקורד. אני רק רוצה לשים את זה, לא משנה. עכשיו עברנו למטוס הכי טוב, שזה F-22. F-22 הוא מטוס מארצות הברית, הם לא נותנים לנו את זה, אבל העיקר שהוא טס טוב ממש. נראה לכם אותו ב2 דקות. המטוס הזה הוא גם טס מהר ודי גבוה, והוא נוחת במקומות רחוקים לפעמים.
וגם יש לו ספיץ, מה זה אחד, וגם כנפיים למעלה, וגם כנפיים נושרות מתחת. אז יאללה, בואו נתחיל. תהפכו את הדף הזה ישר, כי ככה זה יצא. קטן בערך גודל כזה. קודם לקפל לחצי. נשים לב שהחצי לא נהיה לא טוב. תשימו לא צריך להביא שזה יהיה טוב. ועד ניקח על משולש אחד. עוד משולש. ואז כנפיים. זה לא באמת יהיו כנפיים. אז לקחת, לא פותחים אותה אחרי זה, כי זה מה שיהיה הכנפיים למעלה. הם לא מעתקים אותה בחדיס. ואז על הכף שיש, פותחים. וגם בצד השני. שיהיה אותו כנפיים גם. ועד לקחת כאלה. תות צדדי, זאת הסיבה שזה ספיצי. וגם עוד פעם. ואז מה שעושים זה מקפלים לאחרת. לוקחים את הכנפיים הגדולות. מי שרוצה יכול לעשות גם ככה, שזה יהיה כמו טייס, אבל עדיף זה לא. ישר. כל מי שרוצה לשים את הכנפיים למעלה חייבים, כי אז יצא לכם טוב. ואז קיבלנו מטוס על F-22, הכי טוב בעולם, הוא גם מטוס קרב. כל המטוסים שאני מכין מורכבים ממטוסי קרב. ודבר האחרון שרציתי להגיד זה שאני אהיה גדול, אני אהיה טייס קרב, וזאת הסיבה שאני אוהב מטוסים. ודבר האחרון זה להתראות. רציתי להמשיך עם הסרטון הקודם. יאללה, אז תראה. כי על איך תשים המטוסים האלה. נתחיל בעוד 3, 2, 1, סיגור! עכשיו נעשה את הקורקול, תהי מהיריים. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. נעשה עכשיו את הפנטום. וואו, אז מה היה הכי טוב? פנטום.